היום 4 ימים לעומר. נצח שבחסד. אז החסד בכושר הנפשי הוא הקבלה העצמית, ומידת הנצח משמעותה ניצחון, התגברות על הקשיים, ניצוח. תגיד לי, מזל טוב, אני שר 10. מזל טוב. בזכותך. אבל זה לא מספיק. אני יושב לשפוט את העם, ואז עולים לי כל הקולות ממצרים. גבליאל, אתה אפס, אתה עבד, אתה היית עבד, אתה תישאר עבד. אז עכשיו נעשה תרגיל, אתה וגם אתם, ובעזרת מידת הנצח תנצח את הקולות. קודם כל, תחשבו על איזשהו משפט פנימי שיש לכם, שאומר לכם שמשהו לא טוב בכם, שמשהו לא בסדר, ואז תחשבו על משפט שאתם עונים לו, ותתחילו להגיד את המשפט בשקט, תמצאו איזה מקום לבד, ותתחילו להגביר את הקול. תגידו את המשפט. אני בן חורין, אני חופשי. יותר חזק, לאט לאט. אני עברי חופשי, אני בן חורין, אני בן חורין, אני בן חורין, אני בן חורין, אני חופשי! ואף אחד לא יגיד לי משהו אחר. תודה. אני חוזר עכשיו לשפוט את העם. אז אולי לכם זה ייקח קצת יותר זמן, אבל תמצאו את המקום, תגידו את המשפט הזה יותר ויותר חזק, ואם יש לכם תגובות, נשמח שתשאירו, תרשמו לאתר של מכון כושר לנפש, ונפגש מחר. האני מאמין שלנו, שמה שמחבר את האדם לנפש שלו זה אומנות. בעצם יש את האדם, ויש את הנפש, והאומנות היא באמצע. קשה לבוא לאדם להתחבר לנפש באופן ישיר. זה כאילו, אתה יודע... אנליזה, או ישר לקפוץ לעומק של העומק, ולפעמים זה גם לא נעים וקשה. האומנות, הרי מה קורה באומנות? כל דבר שאני אצייר, או שאני אשיר, או שאני אשחק, או שאני ארקוד, או שאני אכתוב סיפור, או שירה, זה יהיה הנפש שלי.